דוד ראשון, חמש, שש, ו... גם אצלי, נהוב, הפך, אחורה, לקרוק, ואני מוכנים קדימה, מסובבים, חצי סיבוב של הבן, חצי סיבוב של הבא, קרוס פניפים, חמש, שש, שבע, שלוש, שלוש, שבע, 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 ואני מתקדם על קרוסיה, סיבוב אחד, שלוש, סיבוב אחרי זה, חמש, שבע, חמש, שבע, תרגיל שני, עוד פעם, חמש, שש, שלוש, דוקים, זה הזמן להגיד לכם חג שמח, חג שבוע שמח. אנחנו הקדמנו קצת ביומיים את מסיבת חג שבוע, אז אני שמח שיש כאן הרבה צבע לבן, איזה כיף. חבר'ה, שימו לב, היום תהיה מוזיקה מיוחדת, אתם תשמעו היום לא מעט שירים שירי צד שבידי. מהר! תרגיל ראשון, אחד, מספין, קרוק, שבע, אחד, קרוק, פנים עוברים, פיבות, פנים, קרוק, סבן, פיבות, חמש, שבע, אחד, חמש, שבע, אחד, שלוש, חמש, שבע, שבע, אחד, שלוש, תרגיל שני, יד, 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 יד,